והיום אני אומר, המשטר באיראן, משטר האימים באיראן, הוא איום לגורלו ולקיומו ולקיומה, לא רק של עתידנו, אלא לגורלם ולעתידה של החברה האנושית כולה. זה מה שיהיה אם הוא ישיג נשק גרעיני. המאבק בינינו לבין אימפריית הטרור בטהרן יחרוץ את גורלן של כל החברות החופשיות. אם ישראל תפסיד חלילה במערכה זו, מדינות המערב תהיינה הבאות בתור. נחשול הקנאות ישטוף אותן בלי רחם, וזה יקרה הרבה יותר מהר ממה שהן חושבות. אבל ישראל לא תפסיד, ישראל לא תוותר, וישראל לא תיכנע. זאת המשימה שלי כראש ממשלת ישראל, וזאת המשימה של כולנו, כל החברה הישראלית, על כל חלקיה.